שאני תמיד מסלול כזה. אני לא רוצה להגיע לקצה. מה נעשה שהדור שלי יקום כזה. אני לא מוצא כבר מאוחר, צריך לצאת מזה. מביא הביתה שקית, הנחת רווחה ענקית, מפי נפלטת נמלטת, אני נשען על כרית ומכין לי פונגילה, הווה נגילה, פעם 2 3 והסוטול מתחילה. הראש שלי צלוי, הגוף שלי רפוי, המוח שלי כלוי, אפוי, אני מנוון. שלום, קוראים לי שאנן ואני נרקומן. אנחנו אוהבים אותך שאנן. מול הפרצוף צלצלה בתוך הערימה, עם סבלנות בלי אלוהים, את הכל לא מתחננה, עד ניכנס נחדור אל הג'ננה, נשב נשען לאחור ונתפננה. רטרוספקטיבה, כמה סמים אני עישנתי בחיי, אוי אמא, יש לצמח הקטנצ'י כזה סגולות, ואז מה אם צומחות לי על השכל יבלות. מה נעשה שאני תמיד מסלול כזה. אני לא רוצה להגיע לקצה. מה נעשה שהדור שלי יקום כזה. אני לא מוצא כבר מאוחר, צריך לצאת מזה. פרח האחרון בכיס, ביד בקבוק של מים, יש לי תוכניות, אני צלול בינתיים, בדרך למר חבר, בקיוסק עוצר, מעמיס אניס, אשכוליות בריזלה, חד ביום כמו סיזלה, בלילה כמו בומרלי, רוצה להתמסטר כי לחץ מיותר לי, כסף שם בצד, לא בשביל הלוטו, שקית של מצב רוח זה חובה, זה מוטו, הראשי דופק, לא סתם קוראים לזה כיף, רוצה לרחף כמו 16F, לא צריך כלום, אני הירוק והחום, שהחומר טוב ודופק לי את הראש בום, סיגור משמיים, שם על שקית את הידיים, בלילה שם טיפות, ביום שם משקפיים, לא לוקח ללב אבל לוקח לריאות, בוחר נושא טעון יורה, הנה התוצאות. מה נעשה